לכל הצופים והצופות שלנו. אנחנו נמצאים בחדר, בפודקאסט של רפלקטה. פעם בשבוע אנחנו מארחים מעצבת או מעצב, והיום אנחנו מארחים אותך, שמרית אוחיון, מעצבת פנים מדהימה ומוכשרת ומיוחדת. איזה כיף לנו, שמרית, שהגעת להתארח. כיף שהזמנת, אבל שרון, אנחנו מכירות כבר לא מעט זמן, וזה הכי כיף לבוא לדבר איתך. ממש, וואי, איזה כיף. ממש ממש. ספרי לי וככה, את יודעת, אני קצת יודעת, אבל האנשים שלא מכירים אותך, בעצם איך הגעת למקצוע, מה משך אותך בתחום הזה? וואו, זו שאלה מצוינת, איך הגעתי למקצוע. זה מתחיל עוד הרבה אחורה, כשהייתי ילדה, בתיכון, במגמת אומנות. אני זוכרת שכל חיי תמיד התעסקתי באומנות, אני מציירת. למדתי משהו, את רואה? תמיד יש מה ללמוד משהו חדש. נכון. ואני זוכרת שתמיד כשהייתי חוזרת מבית ספר באוטובוס, הייתי עוברת ומסתכלת כל הזמן ובוחנת את הבתים ואת הווילות בדרך הביתה, וממש בוחנת את כל האדריכלות. וזה מאוד עניין אותי וזה מאוד סקרן אותי. וידעתי שאני רוצה ללכת ללמוד אדריכלות בכלל, לא עיצוב פנים. נכון, אני חושבת שדיברנו על זה פעם. נכון. ובמקביל שגם למדתי אומנות, ובאמת תחום שאני מאוד מאוד אוהבת אותו. גם התיאוריה ותולדות האומנות, אבל גם למדתי פסיכולוגיה. אז זה מקצוע שמאוד מאוד עניין אותי. עד היום, מן הסתם הוא מעניין אותי. אבל לצערי זנחתי אותו, כי היה לי איזשהו מרצה לא כל כך מעניין, שהרס לי את כל ההשראה למקצוע. איזה באסה. וזה נזנח. והמשכתי אחרי צבא, אמרתי בוודאות שאני רוצה ללכת ללמוד ארכיטקטורה. ומפה לשם, כשעשיתי ככה מכינה לקראת המבחנים שלי גם בשנקר, אז לא יודעת, הרגשתי שאני רוצה להתעסק יותר בפנים, בתכנון, פחות בהיבט הארכיטקטוני המבני החיצוני, יותר באמת להתעסק בכל מה שקורה בתוך הבית. ולמה אני מספרת לך את כל זה בעצם? א', אני לומדת מלא, תקשיבי, אנחנו מכירות כמה שנים? אני חושבת? עשור, מאז שהבן שלך נולד, נכון? נכון, וכל מה שסיפרת עכשיו לא היה לי מושג, לא, אז כבר היה שווה. אז אני מספרת לך את כל זה כי לא רק לאחרונה, אבל את יודעת, תמיד הנקודות שלנו מתחברים בסופו של דבר. נכון. הבנתי שבעצם כל מה שאני עושה היום כמעצבת פנים, הוא בעצם כל החיבורים שלי עם כל התחום הפסיכולוגי. באמת להגיע לנישות היותר עמוקות, מעבר לתכנון, מעבר לעיצוב, יש באמת הרבה פעמים את החיבור שלי עם כל הלקוחות, עם כל האנשים, עם הנפש של האדם שיושבת מולי. זה חצי פסיכולוגית. באמת להבין, בדיוק ככה, בדיוק באמת להבין מה הנפש של האדם שמולי צריכה, מה היא רוצה, מה היא חובה, ובאמת לדייק את זה ולהשליך את זה לתוך התחום הזה של העיצוב. לא פעם ולא פעמיים אמרו לי לקוחות שאני כמו מאמנת פנים, כי זה סוג של גם להיות פסיכולוגית ללקוחות. נכון? תצאי בזה. שמרית אוחיון, מעצבת / מאמנת. לחלוטין. אז בסך הכל אני חושבת שאני מצאתי לעצמי איזשהו תחום אני לא מצאתי, זה הוא מצא אותי, כן. כן, את יודעת, אין סתם בחיים. אני לא רואה את עצמי עושה משהו אחר חוץ מעיצוב. זה משהו שהוא בנפש, הוא בתשוקה שלי, הוא תמיד היה שם, הוא תמיד יהיה שם. כל מה שקשור לתכנון, כל מה שקשור לעיצוב, פחות התעסקות באקססוריז, פחות רק בצבעים. בעיניי זה מכלול הרבה יותר גדול. גם תודעתי דרך אגב, גם ברמה אנרגטית, גם ברמה הנפשית, גם ברמה הפסיכולוגית. העיצוב זה הכסות, זה כאילו המסביב. כן, ברור. וגם אין, כאילו כל מה שאנחנו לומדים בחיים ועוברים, מוביל אותנו לאן שאנחנו היום. נכון. כאילו, אני כל כך מבינה אותך, כי אני גם בן אדם מאוד אמנותי, לא סתם התחברנו. נכון. ולמדתי, עם האוכל המדהים שלך, היצירתי. ולמדתי מלא דברים שקשורים לעיצוב, וצורפות וסידורי פרחים, ומלא דברים שאת אומרת, כאילו שאת מדברת על עיצוב, זה לחיות עיצוב, זה לא רק כמו שאת אומרת, עיצוב בית, זה ממש, זה
כל החיים עיצוב, כאילו את נושמת עיצוב, את חיה עיצוב, לא משנה באיזה תחום ובמה, זה ממש ככה. אז אני אשקף ואני אגיד לך שבאמת האני מאמין שלי זה שבאמת אנחנו מעצבים את הבתים שלנו, אבל בסופו של דבר הם מעצבים אותנו. נכון. הם הופכים אותנו להרבה יותר טובים. הם הופכים אותנו להרבה יותר יצירתיים, להרבה יותר פרודקטיביים. התחושות, החוויות שאנחנו חווים, ההרגשה, אנחנו פשוט אנשים הרבה יותר טובים בזכות העיצוב. כשכל עיצוב ותכנון, זה חשוב מאוד מאוד להגיד, כי עיצוב אין לו משמעות הרבה אם הוא לא מתוכנן בצורה הנכונה. אבל מהרגע שקמתי בבוקר, ומה אני רואה, ומה אני מרגישה, ומה אני נושמת ומריחה, וכל חלל שאני עוברת, ואיך הוא מדבר, ואיך הוא מתכתב אחד עם השני, ולדעת שלכל דבר יש מקום משלו, ויש סדר, ויש ארגון. זה דברים שמשפיעים עלינו בצורה מאוד תודעתית פנימה. לא תמיד אנחנו יודעים לבוא ולשים את היד בדיוק על מה מדובר. אבל הנפש שלנו עושה את כל הסנכרון של הדברים האלה. תחשבי עליך כשאת נכנסת הביתה. האם הבית הוא מסודר? האם הבית הוא מבולגן? כשאת נכנסת לבית מסודר, איזה תחושה את מרגישה? תקשיבי, אני הבנתי... איך בית הוא מסודר? בית הוא מסודר כי לכל מקום יש את המקום שלו ואת האחסון שלו. וזה משהו שמלווה אותנו ובעצם מעצב אותנו להיות אנשים הרבה יותר אני פעם הייתי ילדה, מה זה בלגניסטית? כאילו באמת ברמה שאני לא מבינה היום איך הייתי, והיום אני מבינה שכשהבית שלך מסודר, הראש שלך מסודר, יש לך סדר בראש, ממש. כשהבית בבלגן, הכל בבלגן, זה כאילו ישר משליך, זה מטורף. וזה באמת עובד על הרגש. נכון. כי כשהראש שלך באמת מסודר, הנפש שלך מסודרת ורגועה ושלווה. נכון. ויש עוד המון המון מעבר, כי זה באמת קוסמו עיצוב כזה. אגב, איזה פרויקט? הצבעוניות, החומרים, השילוב של הדברים, נוצרת הרמוניה, וההרמוניה הזאת היא בעצם מחלחלת לנו לתוך הנפש התודעתי, ואז שם קורה כל הקסם בעיצוב. לגמרי. איזה פרויקטים, נגיד, את הכי אוהבת לעשות? מה גורם לך הכי הרבה סיפוק בפרויקטים? קודם כל, הם חייבים להיות פרויקטים גדולים. כן? כן. מה זה גדולים? פרויקטים גדולים, פרויקטים ברמה של תכנון. אני מאוד מאמינה ואוהבת ונושמת תכנון, קודם כל. עוד הרבה לפני העיצוב. בית מתוכנן, עסק מתוכנן לקפידה, זה אחד הדברים הכי חשובים למעשה, זה התשתיות. אם לא תכננתי ומקסמתי את החלל, מדובר פה למעשה כן על מקסום של חלל, לדעת לנצל ברמה פוטנציאלית את כל הנכס ברמה הפונקציונלית שלו. זה דורש חשיבה מעמיקה. נכון. לשמחתי אני מאוד טובה בזה ואני מאוד אוהבת את זה, אז מאוד קל לי. מאוד קל לי להמציא חללים, דברים שאנשים אחרים לא רואים. כשבא אליי לקוח, ואומר, תקשיבי, חסר לי אחסון ואין לי ופה, ואני בשנייה כאילו מסתכלת רגע על התוכנית במבט על, ומסתכלת ואני רואה מה צריך להזיז ומה לשנות, ואיך אני מייצרת את כל הנישות, ואיך אני מייצרת את כל האחסון, ואיך אני מזיזה ובעצם שולטת בתנועה של הבית ובפונקציות. שם מתחיל בעצם כל התשתית הזאת, למשל של שיפוצים של בית, או גם של עסקים כמובן. וככל שאני הורסת יותר, שם אני כאילו... ברור, יכולה לעוף. נפתחת, אני מתה על זה. נכון, ונשמע כאילו שהשיפוץ או התכנון הוא השלב האחרון, כאילו. כי לפני זה אני מניחה שאת יושבת וחוקרת, ומה הצרכים של הלקוחות, כאילו כל הקטע הפסיכולוגי שדיברת עליו, נכון. מגיע הרבה לפני שלב התכנון בכלל. זה השלבים המקדימים, כן. כן, שזה מחייב מאוד מאוד לעשות בירור צרכים מאוד מאוד מעמיק, כן, להבחן באמת את הבן אדם. אצלי זה קורה הרבה מעבר לשאלון הסטנדרטי, אבל קורים דברים שהם in between, זה לדעת לקרוא גם את הלקוחות שלך בין השורות. כי לא תמיד לקוח יודע לבוא ולתת את הדעת על דברים, אחד כי הוא לא יודע, שתיים, אני במקום של לבוא כל הזמן ולשאול שאלות, זה התפקיד שלי בתור מעצבת פנים שתדעי לך. אני כל הזמן אזכיר לך את זה, זה לא בית יפה, זה לדעת להיות בהקשבה עמוקה ללקוח, זה לדעת להיות ולשאול את השאלות הנכונות, ובאמת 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 מעצב טוב ויודע גם לקרוא בין השורות. כן. ואז לקחת את כל המידע שעולה ולתרגם אותו לכדי חלל, לכדי עיצוב. ובגלל זה גם המון המון מהפרויקטים שלי דרך אגב, אם תשימי לב, וגם אומרים לי את זה לקוחות, שזה הכי יפה.
לשמוע את זה, שכל פרויקט שלי נראה שונה. שונה. הוא שונה והוא מגוון והוא אחר, ואני אומרת להם תמיד, נכון, הם אומרים לי, רואים תמיד בכל פרויקט את טביעת האצבע שלך, גם צלמים אומרים לי, כשמצלמים את הפרויקטים וזה, רואים תמיד את טביעת האצבע שלך, אבל כל פרויקט הוא מגוון והוא שונה. וזה היופי, ואז אני מסבירה להם שהם שונים, כי הלקוחות הם שונים. נכון. כל לקוח הוא אינדיבידואל בפני עצמו. כל פרויקט, לכל לקוח יש את הרצונות, יש להם את הצרכים שלהם, את הוויז'ן העיצובי השונה. הרבה פעמים קורה שבין בני זוג אין גם תמימות דעים. הבן זוג אחד רוצה שחור והאישה רוצה לבן. נכון, איך את מצליחה האישה רוצה, לצורך העניין, האישה רוצה נגיד עיצוב שהוא יותר מודרני והבעל רוצה יותר כפרי. ואז יש פה איזשהו קונפליקט, ואני בתור מעצבת צריכה לבוא ולפתור אותו. איך את מתמודדת עם זה? ולייצר איזושהי שפה עיצובית שהיא יותר אקלקטית, שתשלב גם באמת את הרצונות של הבעל, גם את הרצונות של האישה, וזה מדהים לראות הרבה פעמים את החיבורים האלה. ובגלל זה יש גם עבודה מאתגרת גם בין בני הזוג, באמת להכיל שני אנשים בתוך פרויקט, וגם לדעת לתרגם את זה לשפה עיצובית. למנוע את כל האינטריגות בין בני הזוג, זה גם משהו שמאוד מאוד חשוב. וזה לדעתי גם מי שאני, כי כאילו באמת המקום הזה שיש לי גם סבלנות, הרבה פעמים אומרים לי, מאיפה יש לך את כל הסבלנות? וואי, זה חוזר על עצמו כל הזמן. כן. כל הזמן. גם ספקים אומרים לי, מאיפה יש לך את כל הסבלנות הזאת? אני פשוט חושבת שאני רואה את הבן אדם בפנים. זאת אומרת, אני רואה את הפנימיות של הבן אדם, העבודה הרגשית הזאת. זה בדיוק, רציתי להגיד שבבית הרי יש המון רגש. נכון. אני, אגב, תמיד, כאילו נורא חורה לי שאנשים אומרים דירה. כאילו יש הבדל מבחינתי בין דירה לבית. דירה זה משהו קר כזה, נכון. זה כאילו קירות, זה משהו מרוחק, ובית זה משהו הרבה יותר חם, הרבה יותר רגשי. גם אנשים שמדברים על דירות סחורות, תמיד כאילו, מבחינתי זה בית. זה בית, זה לב, זה ממש... נכון, יש הבדל משמעותי, כי זה באמת לצקת את מי שאת. בדיוק. לתוך הסביבה, וזאת המעטפת הזאת שאנחנו מעצבים. וכנראה ששם קרה גם לי הקסם, כשהזכרתי לך בין הבחירה, בין הארכיטקטורה לבין העיצוב פנים, באמת לעצב את המעטפת הפנימית שלנו, שזה הנפש שלנו, ביחד עם החיבור שלי של הפסיכולוגיה. נכון. כנראה שאני במקום הנכון. כנראה, לא בטוח. יש לי לקוחה שהיא פסיכולוגית שהזכירה לי את זה השנה, שאני נמצאת בדיוק במקום המדויק. כן. וזה דרך אגב ההבדל בין באמת עיצוב של עסקים, לבין עיצוב של בתים. כשאני מעצבת בתים, אני מעצבת את זה לאנשים, וזה באמת תהליך שהוא מאוד מאוד רגשי. נכון. לבין עסקים כשאני עושה, אם זה משרדים ואולמות תצוגה, שזה תהליכים בכלל שונים ועסקיים אחרים, עם חזון אחר, כלכלי, כאילו זה שני דברים שונים, ובגלל זה גם, דרך אגב, אני מאוד מאוד אוהבת לגוון. כן? כן, זה נותן לי איזשהו סוג של איזון, בין באמת לעבוד עם אנשים ברמה האישית, לבין העסקים, שזה קצת יותר קר, אבל מאוד, מאוד, מאוד שונה ומעניין מצד שני. ופה? אז על רפלקטה שמעתי, כי אנחנו מכירות. נכון. וישר כשפתחת את העסק, שיתפת אותי. נכון. ואני בהתלהבות אמרתי, וואו, מדהים. יצא לי בעבר לחוות חוויה כזאת, ואז הזמנתם אותי לחוות פה עם לקוחות. נכון. והגעתי, ובאתי עם לקוחה. וזה באמת עשה לה איזשהו סדר בראש, אני לא צריכה את זה, את האמת. אני רואה את הכל ברגע שאני מתכננת, אני מסתכלת על הכל במבט על. הראייה המרחבית שלי מן הסתם היא מאוד... נכון, למרות שתדעי לך שהיו פה מעצבות עם ותק של 20 שנה, וגם להן זה עשה סדר בדברים הקטנים. כאילו באמת אני מניחה שאת יודעת, ללקוחות זה באמת... נכון, אז אני אשתף על הלקוחה. כי כשבתוכנית שלה הייתה את הדירה והייתה עוד יחידת דיור, והיחידת דיור היא מן הסתם הייתה יותר קטנה, וכשניסיתי לשקף לה את זה באמת בתוכנית, היא לא הבינה עד כמה, למשל, חדר הרחצה הוא מאוד מאוד קטן. כמה המקלחון הוא קטן, כמה המרחב נגישות של האסלה הוא קטן, הוא אפילו טיפה היה קצת מתחת לתקן. כן תמיד צריך לדגול בתקן, אבל שם היה טיפה קצת פחות, אבל רצינו להכניס משהו ולצקת את זה, שזה באמת יהיה לה עוד איזשהו ערך מוסף ליחידה. והיא לא הצליחה להבין. ואז כשבאמת הבאתי אותה, והיא חשה את התוכנית, והיא ממש התניידה, והיא הלכה בתוך התוכנית.
וכאילו ישבה, והיא כאילו עמדה, והיא כאילו לא בכאילו, זה באמת היה מוחשי ואמיתי. היא אמרה לי, וואלה, שמרית, את צודקת, זה מאוד קטן. אנחנו עדיין נשארנו עם אותה תוכנית, אבל זה גרם לה לצאת לדרך, לצאת לשיפוץ. עם הרבה ודאות עם וידע. המון ודאות, נכון. וידע, ומושכלת, בלי חשש, בלי החוסר ביטחון של מה שיהיה. וזה משהו שמאוד מאוד חשוב לדייק, שכשיוצאים באמת לשיפוץ, הרבה פעמים אנשים יוצאים בחוסר ודאות. אני כמעצבת יודעת לחוות את זה, ואני באה רגועה. אבל לקוח, וזו פעולה מאוד מאוד טבעית. הוא לא יודע לדמיין, אין לו קנה מידה, אין לו חוש מרחבי בכלל. וגם אם אני אבוא ואתן את המידות, הם עדיין לא חשים את זה בקנה מידה האמיתי. נכון. אז באמת אצלכם ברפלקטה, זה נתן המון המון משמעות, וזה גרם לה לתחושת ודאות. וגם לי, בתור מעצבת, אני לא אשקר, כשלי יש לקוח בטוח, או לקוחה בטוחה, בתהליך, ושנייה לפני שיפוץ, שהיא בטוחה, זה נותן לי שקט נפשי גם. נכון. כי אם היא רגועה, גם אני רגועה. וגם זה טוב באמת במקרים שיש דילמות, נגיד בין שתי תוכניות שאת עושה, זה ככה, את יודעת, נותן ודאות סופית ללקוח. נכון. זה באמת לתפור את הירידה לפרטים הקטנים, נכון. ובאמת לבדוק הרבה פעמים. אני אומרת ללקוחות, שאלו אותי, מה את אומרת? מה את היית עושה? ואני מסבירה להם. אין דבר כזה נכון או לא נכון. יש דברים, אבל בואו נצא מתוך נקודת ההנחה שאני כן בתור מעצבת כבר פתרתי. כן. יש נקודות שאפשר גם להתלבט עליהן, ואין דבר כזה שהוא לא נכון או כן נכון. יש מה מתאים לך בתור לקוח. נכון. ובאמת כשאנחנו מייצרים איזשהו דיון על מה מתאים לך, לא, מה שמתאים לי זה לא מה שטוב לך, ומה שטוב לך זה לא מה שמתאים לי. אז כשאנחנו מייצרים את הדיון ובודקים אותו באמת דרך התוכניות שאנחנו מקרינים אותן בתלת ממד, ובודקים מה נכון עבורך, שם באמת אפשר לרדת לירידה לפרטים הקטנים, ובאמת לגבש את ההחלטה הכי טובה עבורך. שוב, אני הרבה פעמים בתור מעצבת רואה את זה. כן. וללקוח, הוא צריך אותה דחיפה. לפעמים זה יכול להיות בקנה מידה גדול, ולפעמים זה יכול להיות ברזולוציה הקטנה, אבל הכלי הזה של באמת לשקף את התוכניות על הרצפה, הוא מדהים, ובכלל ההתנסות, גם בואי נגיד גם לצופים, להתנסות של המציאות המדומה, עם המשקפיים המדליקים האלה. כי אנחנו עובדים עכשיו על משהו מטורף. שאני אשמח אפילו שתראו. כן. שזה היה מדהים. איך לך אגב בתור מעצבת היה? כאילו ללכת באחד על אחד, זה היה כלי חוויה, מגניב. נכון? זה היה כלי מגניב. את זוכרת שהחלפנו ספות? כן. האם אני שמה ספה שהיא בצורת רש? האם אני שמה ספה של 2 מטר, של 3 מטר? יש לי קורסאות. זאת אומרת, היכולת שלי במציאות המדומה לחוות את החלל באותו רגע. נכון. אני אנסה לשתף גם את הצופים. כן, זה היה כי זה באמת, נכנסנו לתוך חלל מעוצב שלי, עם המטבח, עם הסלון, שיש בו רואים גם את הנוף, ובאמת להתחיל לשחק עם הרהיטים, איפה אני רוצה אותם, איך אני רוצה, באיזה גודל, לחוות. אז גם הלקוח חווה את זה. לגמרי. וזה היה מדליק. היכולת באמת של וריאציות, לשנות אותם? לשנות. כן, זה היה ממש ממש. נכון. כן. איזה טיפ זהב היית נותנת לאנשים שאת יודעת לפני שיפוץ, לפני בנייה? קודם כל, לא לוותר על החלומות. כי הרבה פעמים, נגיד, כשלקוח מגיע אליי בפעם הראשונה, ואני גם שומעת בקול שלו, הם מאוד מפוחדים. הם מאוד מסוגרים. הם חושבים שבאותו חלל שיש להם, קטן כגדול, הם לא יכולים באמת לצקת את כל הפנטזיות והחלומות שלהם. ואני תמיד אומרת להם, תשפכו. כל מה שאתם רוצים, גם אם אתם חושבים שלא ניתן, אני מבטיחה לכם שניתן. אני אדאג שניתן. איך אמרה לי פעם אחת לקוחה? אמרה לי, וואו, איזה קוסמת את. אני לא קוסמת, אבל מההיבט המקצועי שלי, אני יכולה לעשות הרבה דברים שאת, בראייה המצומצמת שלך, את אפילו לא רואה את זה. נכון. אז באמת לבוא כן עם כל החלומות, כן עם כל הרצונות. אחר כך אני אדע בתור מעצבת ומתכננת כן לצקת את כל הדברים האלה, וכן לדעת איך להכיל את הדברים האלה. ובחיים כשיוצאים, גם אם זה לשיפוץ של בית, וגם אם אתם בונים, לא לוותר על איש מקצוע, על מעצב מקצועי, מיומן. אני לצערי רואה את זה עם אנשים שמגיעים אליי לפעמים אחר כך, אחרי שהם בנו, אחרי שהם שיפצו, הם קוראים לי לבוא לעשות להם סטיילינג, הום סטיילינג.
ואני מתבאסת, כן, כי כשאין את הבסיס כמו שצריך. אני גם שומעת מאנשים, הבית הוא לא מדויק, היו הרבה טעויות בדרך, הוציאו הרבה כספים, טעויות שעלו כסף, הוציאו המון כסף, בכסף הזה כבר יכלתי לעשות הרבה דברים. צריכים להסתכל, כשיוצאים לשיפוץ, צריך להסתכל על מעצבי פנים כהשקעה, נכון. לא כהוצאה, זה ממש השקעה, זה ממש ככה. כי בסופו של דבר אני חוסכת גם המון זמן, המון כאבי ראש, המון אנרגיות מיותרות. הבית שלך מתוכנן להפליא, הוא מעוצב להפליא. אני יודעת גם לקחת אותך לספקים הנכונים, שגם הרבה פעמים יחסכו לך את הכסף. ברור. אני מונעת הרבה טעויות בשטח. ההתנהלות שלי אל מול הספקים, אל מול הקבלן בשטח. אני חוסכת לך זמן של עבודה. בסופו של דבר, זאת ההמלצה הכי טובה שלי, כי אתה תקבל בית מתוכנן, מעוצב, אתה תיכנס אליו, אתה תתרגש. יש לי לקוחה שאמרה לי, שמרי, תקשיבי, כל פעם שאני יוצאת מהבית, אני רק מחכה לחזור אליו. איזה כיף זה. איזה זאת המחמאה הכי כיפית שיכולה להיות. איזה מהמם זה. הם הגיעו, הם תושבי מודיעין. הם לא תושבי מודיעין, סליחה. הם באו כן, מאזור הקריות. והם בכלל חדשים פה. יש להם אמנם חברים, אבל אלה הם סביבה יחסית חדשה. והם אומרים לי, תקשיבי, כל מה שאני רק יוצאת מהבית, אני רק מחכה לחזור הביתה. כל כך כיף לי בבית. זה הכי יפה בעיניי. ממש. כן. איזה מדהים. זה המקומות שמרגשים אותי. נכון. כן. וגם לגבי האשת מקצוע, את או בכלל, לא סתם אנשים הולכים ללמוד דברים, לא סתם אנשים, את יודעת, מתמקצעים בזה. אני באמת חושבת שעיצוב פנים זה אחד הדברים שזה must לקחת מישהי או מישהו טובים ומקצועיים. אני פעם שיפצתי בית, ולי יש את יודעת, את הטאץ' ואת הגישה, ועדיין, זה לא אותו דבר. זה כמו שאמרת, יש לזה כל כך הרבה יתרונות, שאני באמת חושבת שזה משהו אני ממליצה למי שעומד לפני... עיצוב פנים זה קודם כל ניהול של פרויקט. ממש. לדעת לנהל את הפרויקט בצורה הנכונה. נכון. גם בין כל מה שקשור לבעלי המקצוע. וגם לנהל את השיפוץ עצמו. ולדעת שכשאני עושה פעולה מסוימת, יש לה השלכות איפשהו אצל מישהו, אצל ספק אחר, בתוכנית אחרת. ואיך זה מתחבר, ומה המשמעות, ואיפה זה פוגש אותי, ואם אני צריכה לשנות דברים כדי שיהיו חיבורים נכונים, וזה לדעת גם לייצר את הקונספט העיצובי הנכון, וששם קורית כל ההרמוניה, ואת כל הצבעים, ואת החומרים. זה מקצוע וזה עולם ומלוא, ובתור אחת שחוותה, גם אני בא לי לשפץ את שלי, כל הזמן בא לי לשפץ את שלי. ממש בא לי שוב, זה נשמע חוויה מדהימה. אני מנסה להיזכר, אנחנו מכירות בעצם, את הצבת לי מטבח פעם, לפני עשור בערך. נכון. ואני זוכרת שהגעת אליי הביתה, היה לי מטבח, אפרופו בלגן, סופר מבולגן, הכל, ואמרת, אני לא אשכח את זה. אמרת לי, תקשיבי, יש משהו קסום במטבח שלך. זה מזכיר לי איזה מטבח פריזאי כזה. הייתה לי איזו יחידה כזאת, מדפים של איקאה, את זוכרת? זוכרת, מה את המטבח שלך לא יכולה לשכוח. ואיזה קטע. אז ספרי לי קצת על מטבחים, כאילו מה... וואו, מטבחים זה נישה שאני מאוד מאוד אוהבת אותה. עוד שהייתי אפילו סטודנטית בשנקר, הרי למדתי 4 שנים בכל זאת, יש לי תואר ראשון. ואני זוכרת שכשלמדתי את המטבחים, הם מאוד מאוד העסיק אותי ומאוד עניין אותי. וגם כשיצאתי וסיימתי את שנקר וזה, גם התחלתי לעבוד בתחום של המטבחים. וזה ממש קסם לי. זה תחום שאני מאוד אוהבת. מה קוסם? יש שם משהו שהוא בעצם גם תכנוני, גם עיצובי, וגם הוא מכיל בעצם את הרגש של כולנו. היום תכלס מטבח זה הלב של הבית. זה הלב של הבית, לא סתם אומרים שהוא הלב של הבית. נכון. כי בסופו של דבר אנחנו כל הזמן נמצאים שם. נכון. ומשם באמת אנחנו גם מעניקים לאחרים מה אנחנו עושים. אומרת לך אחת שלא אוהבת לבשל דרך לא אוהבת לבשל? לא נכון, די. אני אוהבת לבשל כשזה דברים מוקפדים, טובים ויפים, מושקעים. אבל את לא תראי אותי מבשלת ביום-יום, לא? זה אני לוקחת מההורים שיהיו בריאים ומחמתי. אבל
אבל יש שם קסם באמת שקורה, אז באמת לדעת לתכנן את המטבח בצורה מוקפדת זה סוג של אומנות. נכון. וגם כשאני היום כמעצבת פנים כבר עשור, כן, אבל יש לו משמעות גם כשהוא מטבח שהוא בכלל פתוח, באמת לדעת שיהיה שם מספיק מקומות אחסון, גם שהוא יתפקד בצורה פונקציונלית ברמה התפקודית שלו, גם ברמה העיצובית, לראות שהוא באמת מתכתב עם כל שאר העיצוב של הבית, מי תומך במי, המטבח תומך בסלון, הסלון תומך במטבח ובשאר החדרים. הרבה פעמים את יודעת שלקוחות נגיד הם רואים אותי מדמיינת, אומרים לי מה את עושה? אני אומרת להם אני מדמיינת את כל הבית. זאת אומרת איך זה עובד לי גם עם החלל למעלה, איך העיצוב והקונספט פה למטה כבר לא צריך לדמיין עובד לי עם הקומה למעלה. לראות שזה באמת מתחבר לי, כי זאת ההרמוניה, זה הוואו, זה התחושה של הוואו כשאתם נכנסים, לעשות הלוק של הבית. והמטבח שלך, לא סתם אני זוכרת אותו, כי באת אליי עם מטבח קטן. פיצי. נכון. עמוס בפרודוקטים, כי בואי נשתף ונגיד שאת גם עושה טייני ביטס קטנים כן, התחלתי את דרכי, נכון, מהבית. ואת עושה פינגר פוד מדהים, שאני בכלל עפה על הדברים האלה, אם יש אוכל שאני אוהבת את הדברים האלה. והיו לך המון פרודוקטים ודברים, וזה היה באמת מאוד מאוד אותנטי ופריזאי. וכשתכננו את המטבח שלך, אז גם רצינו לשמר כמובן את כל האחסון ואת הנוחות, וגם המטבח שלך בצבעים שלו בסופו של דבר, כשהצבנו לך אותו, היה גם בצבעים לא קונבנציונליים. הקיר המטורף הזה, עם המשושים. והיה לך קיר מטורף, נכון, של משושים, מדהים. אנחנו מדברות על לפני עשור. כן. כאילו המון זמן, בתחום של עיצוב. נכון. אבל היה שם את הקסם, היה קסם מדהים. וזהו, מטבחים ואני חברים מאוד טובים. מטבחים ונגרות, דרך אגב. אני אוהבת להמציא נגרויות. אני פעם היה לי חלום להיות נגרית. אני אגשים אותו, כן. אני אגשים אותו, את יודעת, באיזה קורס כזה. אני מתה על נגרות. יש בזה משהו... יש בזה משהו מאוד יצירתי. מצד אחד, כמה שזה נראה... בתכנון או בביצוע? נראה לי שאלה טובה. אולי גם וגם. לא יודעת, יש בזה איזה קסם כזה של עשייה, כאילו להתחיל מכלום, ולסיים במוצר מדהים. קודם כל זה באמת כאילו סוג של גם תרפיה. כן. בגלל זה שאלתי אותך עם ביצוע או תכנון, כי זה דברים שהם כאילו, הם שזורים אחד בשני כמובן. זהו, אני חושבת ששניהם... אבל לא מאוחר. לא, לא מאוחר לכלום. אני ממש את זה, את יודעת, שיהיה לי קצת יותר זמן לעשות איזה קורס נגרות כזה, זה נראה לי... אני מתה על הרכבות, פאזלים, ראיתי מאיקאה, כאילו... כן? חולה על זה. אני ואיקאה לא הולכים ביחד. לא הולכים ביחד? תקשיבי, אני מרכיבה ארונות, חבל לך על הזמן. כן. באמת? כן. יפה. אני אוהבת. עבוד לך. כן. לא יודעת אם אני מרכיבה ארונות. לפתוח את התרשימים של איקאה, אני אלופה, אני יכולה להרכיב, הכל בסדר, סכמתי. לא, צריך לאהוב את זה. זה משהו שצריך לאהוב, אני אוהבת. אבל נגיד עיצוב של איקאה זה פחות אני. כן. זה פחות את זה. אני מאוד אוהבת את הקוסטום מייד. אצלי כל הבתים זה קוסטום מייד. כאילו אין לי דברים שהם בדרך כלל מוכנים. אפילו בספריות, אפילו מסגרות. עשיתי לא מזמן, למשל נגיד, ספרייה מאלפת, והכנסתי לתוכה אקווריום. איזה מגניב. מאלף. זה מאלף. תשמעי, איקאה, את יודעת, זה פתרונות כאלה באמת ככה, בעיקר יותר זמניים, או לשדרג איזשהו, לא יודעת, איזושהי פינה שחסר לה, אבל נראה לי שאת באמת כבר קצת מעבר. כן, לא, זה לא שם, אני בכלל, כל הבתים שאני תופרת, זה כמו לתפור חליפה, זה ממש בהתאמה אישית, זה הכל דרך נגרים, זה דרך מסגרים, הכל כאילו עם ירידה על הפרטים הקטנים. כן, ברור. זה כאילו לעשות מה שאת רוצה, זה למתוח את הגבולות, אפילו בחיפויים. עיצוב זה משהו שהוא כיפי. ברור. זה אומנות. זה אומנות, זה לגמרי אומנות. כן. לגמרי אומנות. אני מאוד אוהבת טקסטורות למשל. טקסטורות זה אחד הדברים שהכי ככה מושכים אותי. לא כולם תמיד מתחברים. אבל זה המקומות שנותנים לי את האימפקט הרבה פעמים, נגיד, של וואו. נגיד מגיע אלייך לקוח או לקוחה או זוג, שאת פחות מתחברת לאיך שהם רואים את הבית, כאילו מבחינה עיצובית.
איך, כי בגלל שיש פה כל כך הרבה רגש, איך אפשר כן להוציא מזה את המקסימום? תראי, בדרך כלל כשלקוח מגיע אליי, הוא מן הסתם רואה סגנון. רואה אותי לפני כן, הרבה כן. פעמים מגיעים אליי גם מלקוחות, לא מלקוחות, מגיעים אליי מפה לאוזן, אם זה המשפחה, אם זה שכנים, אם זה חברים, אם זה מכרים, או מהרשת. אז הם רואים כבר פרויקטים שלי והם כבר מגיעים מוכנים, זה לא יש מאין, זאת אומרת, זה לא מגיע מוואקום, הם לא מכירים אותי בכלל. כן. ונושא של, זאת אומרת, יש חיבור, החיבור הראשוני כבר קיים, הם רואים את הפרויקטים שלי והם כבר מתחברים. וכימיה זה אחד הדברים הכי חשובים בתהליך של עיצוב פנים. בכל דבר. אם לא הכל. גם לי כן. בתור מעצבת, ברור. כימיה עם הלקוחות שלי, נכון. וגם שהלקוחות שלי יהיו להם כימיה איתי. נכון. אז יש במפגש, גם במפגש הראשוני, אפילו כבר בטלפון מרגישים את זה. אני יודעת מי הלקוח, מי יכול להיות לקוח שלי כבר הרבה פעמים עוד לפני שפגשתי אותו. מהשיחה הראשונית. כן, בשיחה הראשונית. נכון. אני מרגישה, ואנחנו מרגישים את הכימיה. והזרימה מתחילה משם. ואני מאוד מאמינה שכל דבר שקורה לנו, ואנשים שמגיעים אלינו, זה האנשים המדויקים. נכון, לגמרי. ולא סתם אני פוגשת אנשים מדויקים בדרך. תראי, כאילו לא היינו בקשר הרבה נכון, שנים, נכון. אבל האמת היא שמאז שנפגשנו, שהצבת לי את המטבח, כבר הייתה בינינו כימיה, אני חושבת, נכון. מהרגע הראשון, נכון, התחברנו. ממש יש ככה. אנשים בחיים שלא משנה אם נדבר או לא נדבר, את יודעת, יש כימיה וחברות. שגם פה אחרי שנים שלא ראיתי אותך או לא דיברנו, אנחנו פתאום יכולות לחזור ולהיות בקשר, ממש. הכל בסדר. הכל כרגיל, הכל כאילו רגיל, לא אנחנו עברו מכירות 10 שנים. שנים, זה ממש ככה. כן, לא, נפגשנו בדרך עוד קצת, את יודעת, לא אבל הרבה. זה לא פה ושם, אבל מה, לא הייתי מזמינה ממך את הסלסלות המדליקות? נכון, וואי, נכון, בכוחה שלך, שכחתי חמודה, מזה שכחת. כבר. לא, כן, אז- קצת. אז אני מכבדת מאוד מאוד אוהבת את האוכל שלך, ואת יודעת את זה. אבל כן, כימיה בין אנשים, בין מעצבת לבין הלקוחות, זה אחד הדברים שיכולים להרים פרויקט ולהוריד פרויקט. בואי נצא מתוך נקודת הנחה שאני מעצבת מעולה. היו בסדר? פרויקטים שסירבת? כימיה, כאילו כן. להגיד, כן? היו כן. פרויקטים שאמרת לא, זה לא יעבוד? בטח. וואלה. לי מאוד חשוב ליהנות בפרויקטים שלי. זה ערך עליון בסטודיו שלי. מבחינת ערכים, כן. מאוד חשוב לי ליהנות מהפרויקטים, וחשוב לי שהלקוח ייהנה מהפרויקט. נכון. הרי שוב, זה תהליכים מאוד אינטנסיביים. הם רגשיים, הם כלכליים, אנרגטיים. זה מכלול, זה הכל. מכלול גדול. נכון. אני רוצה שהלקוח שלי ייהנה. נכון, יש בלת"מים ויש דברים בדרך, אבל בסך הכל הכללי, אני רוצה שללקוח שלי יהיה חוויה טובה. שתהיה לו מעצבת שהוא יכול לסמוך עליה, שהיא נמצאת בתמונה, שכיף לו איתה, שגם ברמה של הדיבור, של השיח, שיהיה זרימה. נכון, זה מאוד כי אני חשוב. באמת מסתכלת על הדבר הזה באמת בתור מערכת יחסים. ברור. למה לדעתך כשמסתיים לי פרויקט, גם לי קשה לי? כי אני רגילה לחוות את הלקוחות במשך תקופה ארוכה של בין חצי שנה, לפעמים גם שנה, יש לי גם פרויקטים של שנתיים, כל הזמן, ופתאום הם נעלמים לי מהחיים. זה יואו. גם פתאום לי כזה נורא צובט. קשה עם פרדות, אגב, בלי שום זה קשר. צובט בלב, פתאום זה כזה מתנדף. אז זה סוג של מערכת יחסים, ואני גם דואגת לשמור על יחסים עם לקוחות גם אחר כך. תקשיבי, זה לא סתם, את יודעת, זה לא טוב, אני הולך לשפץ בית, טוב, אני הולך לבנות בית. זה החיים באמת שלך. בדיוק, זה ממש זה החיים ממש שלך. החיים שלך. נכון. ובגלל זה אני אומרת לאנשים, אתם צריכים להסתכל על זה בתור השקעה לחיים. זה לא מותרות, לקחת היום מעצבת פנים, זה בכלל לא מותרות, זה לא, חובה. כי אחר כך, אם לא עושים את זה, אז זה כל הטעויות שדיברת עליהן. אגב, אני פגשנו פה מעצבות שסיפרו לנו על זה שכדי להמחיש ללקוחות את הגודל של החדר או איפה קיר, הם ממש הולכות עם מסקינג טייפ. באמת? כן, בחיי, מציירות להם, כאילו מסרטטות להם על הרצפה. ובשביל זה יש את רפלקטה. אז הכלי הזה כבר לא צריך מאסקינג כן, טייפ. בדיוק. לא צריך מאסקינג טייפ בכלל. כן. אני לא מכירה את הטכניקה הזאת, כן, אבל אני מכירה יכול להיות, את יודעת, היכולת באמת של הלקוח לראות את התוכנית ככה היא מופלאה, אז תחשבי אנשים שבונים בית. נכון. בונים בית. בונים אתה הם עוד... בקושי מבינים את הקנה מידה של השטח שלהם. בדיוק, נכון. לבוא עכשיו ולשים את הבית, הרי מעצבת או אדריכלית לא תתחיל למתוח מאסקינג טייפ בשטח. ברור.
והכלי הזה של פתאום רגע לראות את הבית שלך במוחשי, ולחוש את המרחב, ולראות מי נגד מי, זה משמעותי עבורם, וזה חובה לדעתי. ממש, אני גם חושבת. ממש חובה להבין את הקנה מידה של הבית, ואת המעברים. המעברים זה משהו שמאוד מאוד חשוב, גם ברמה העיצובית, וגם ברמה המרחבית. כשאני נכנס לבית, מה אני פוגש קודם, לאן אני מגיע, איך הזרימה שלי לתוך המטבח, מאיפה אני יוצא, מאיפה אני נכנס. נכון, וזה איך משהו... אני יוצא לגינה. זה משהו שאין לו תחליף. מאיפה אני עולה, מימין או משמאל, מאיפה אני רוצה את גרם המדרגות, איפה שווה לי לעשות אותו, גרם מימין או גרם משמאל. יש כל כך הרבה דברים שקשורים לזרימה של בית, ששווה לשים עליו את הדעת, ובאמת להתייעץ, גם אם מייצרים כמה לאאוטים של תוכניות העבודה. לבחון, האם נעים לי מימין, האם נעים לי משמאל. וואו, זה עולם ומלואו. כשאת מדברת על זה בהיבט הזה, שווה לבחון את הבתים. נכון, ובגלל זה, אגב, יש משהו בדו-מימד הפשוט, במרכאות, שאין לו תחליף. כי כשדיברנו, אנחנו מדברות על, כשמעצבים בית, על הרגש, על החוויה, וזה משהו שאין לו, את יודעת, יש הדמיות מאוד יפות היום, באמת, אנשים עושים, אבל את לא צועדת בבית שלך, ובכלל, בטח שיפוץ, את יודעת, את עוד חיה בבית, את קצת מרגישה את המרחבים, אבל תחשבי שאת יכולה ללכת בבית שלך. עוד לפני שהוא נבנה בעצם, זה מטורף. מדהים. זה מדהים, באמת. ובאמת החוויה הרגשית פה, היא מדהימה. שאת כבר מרגישה תחושה של שייכות. ממש מרגישה תחושה של שייכות בבית שלך. נכון. זה כלי מטורף, ואני ממליצה באמת לכל מעצבת, אדריכל ואדריכלית, ולא רק, יש עוד הרבה חברות קדימה, באמת להשתמש בכלי התכנוני הזה, כי הוא באמת לוקח אותנו צעד קדימה. קדימה. ממש. לגמרי. ועוד יש לנו הפתעות. וגם אם בידיים שלכם, ואני יודעת שבידיים שלך ושל שחר זה באמת להיות בידיים טובות. די, תמשיך. אני אמשיך באהבה ובשמחה, תמיד אני אפרגן לכם. אני יודעת, זה הדדי. כן. ואני רק אאחל לכם המון המון בהצלחה, אתם כבר מצליחים. אתם עפים למעלה, אבל... דוהרים. דוהרים, כן. אני מאוד מאמינה בכם. תודה, גם אנחנו. אחרת לא היינו פה. נכון. אבל שוב, בתור אחת שכבר חוותה את זה, אני יודעת להגיד בניסיון שזה כלי מטורף ושווה לכולם. אפילו גם ללקוח קצה. נכון, לגמרי. ללקוח קצה. לגמרי. גם, את יודעת, לפעמים יש מקרים שללקוח יש אדריכל שעושה לו רק את התוכנית של הבית, היתרים, תוכניות עבודה בקטנה. כן. לא תמיד אני מבינה את זה, אבל יש הרבה מעבר. בנית הבית, קח את התוכניות, בוא לרפלקטה, תשקף אותם על הרצפה, תדון עליהם, את, הבני זוג, תביא גם את האדריכל, לא תמיד יש האדריכל, הוא תמיד פקטור בתמונה, אבל... אפילו תתלבט בין שתי אופציות. מתקשרים אליי לקוחות, מה את אומרת? אנחנו צריכים ייעוץ, המטבח פה או את המטבח פה? המטבח גדול, מטבח קטן, איפה למקם את האי, איך לעשות את הדברים? בואו לרפלקטה. תקרינו את הדברים האלה על הרצפה, את התוכניות, ותבדקו מה באמת עובד לכם, מה עובד לכם טוב, גם תרגישו את הדברים. נכון, הרגש הזה, ההרגשה הזאת היא באמת משהו שאין לה תחליף. עיצוב זה רגש. עיצוב זה רגש, לגמרי. שמרית, איפה עוקבים אחרייך? איך עוקבים אחרייך? קודם כל שאני אעקוב אחרי עצמי, נתחיל בזה. תנסי. אבל כן, יש לי את האתר. אפשר לראות פרויקטים באתר, אינסטגרם, פייסבוק, טיק טוק, יוטיוב. יפה. כן, כל הפורמטים האלה. כל מיני שטאפים גם עם כל מיני חברות שאני עושה גם. וזהו, אני מאוד אותנטית. אבל אפשר כמובן לראות ברשת ובאתר. איזה כיף, נכון, תקשיבי. למדתי עלייך מלא דברים. כן? באמת, כן, באמת? מלא דברים. מגניב. ובית היה פשוט כיף. מאוד, אני באמת ככה חושבת שאת מאוד מאוד סופר מקצועית. תודה. והעניין הרגשי, אני בן אדם שמאוד פועל מרגש, אז זה מאוד מדבר אליי. נראה לי שמי שמגיע אלייך באמת מקבל מכלול וחבילה עוטפת, ואת גם לא מוותרת. לא, וואי, בכלל לא. יורדת לפרטים הכי קטנים, ועד שזה לא מושלם, אז זה לא מושלם. נכון. את יודעת כמה פעמים רבתי עם קבלנים בשטח? אני בטוחה. לא מוותרת.
את יודעת, כשעשיתי את האוכל, עם השנים את מגלה שכאילו את אומרת, תמיד חשבתי ודיברתי, יש מושלם וזה, היום אני מבינה שאין מושלם, יש שלמה, יש... ואמרתי, הדבר היחיד שחשוב לי שהוא יהיה מושלם, זה באוכל. אז ונראה לי שאותו דבר זה אצלך, זאת אומרת, בחיים את יודעת, יש דברים שאת מעבירה וכזה, נכון. אבל בקטע של העיצוב, זה חייב להיות עיצוב חייב להיות טיפ-טופ. מוקפד. מושלם, ברמה גבוהה, לא מוותר, לא מתחנף, צריך להיות מדויק. נכון. מדויק זאת מילת המפתח ללקוח. כן. כן. ללקוח ולך. ולי, כן. זהו, זה כיף. טוב, איזה כיף, באמת, היה כיף. נכון? נכון? לחלוטין. תודה. היה מהמם, ותודה רבה שהזמנתם. תודה לך שהתארחת אצלנו. תודה. את כמובן מוזמנת לפה תמיד, סגור. ותודה רבה שוב שהגעת, היה לי ממש כיף גם לי. לדבר איתך.